היום נשאל אתכם במה אנחנו דומים לעצים. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. היום הוא 15 בשבט, ראש השנה לאילנות. מה אנחנו יכולים ללמוד מהיום הזה? מהסיפור הבא נוכל לדעת. היי מרץ הגס, אתה יודע מתי גדליה הגנן יבוא ללקט את הפירות שלנו? התפוחים שעליי מתחילים להיות כבדים מדי בשביל לסחוב אותם כל היום. היי, מרץ תפוח, אני לא יודע, גם האגסים שלי הם גדולים ועסיסים. אני מקווה מאוד שהגנן ילקט אותם בקרוב, הם כבדים מאוד. או, הנה הוא בא. בוקר טוב, מר גדליה הגנן. הלו, מי אמר את זה? זה אני, עץ האגסים שלך. וואו, תמיד ידעתי שהעצים שלי מיוחדים, אבל לדבר? לא ידעתי שהם יכולים לעשות גם את זה. אני לא עץ שמתלוצץ. אתה יודע מה? אני כל כך גאה בך ובחבר שלך, עץ התפוח. שניכם גדלתם להיות חזקים וגבוהים כל כך, מאז ששתלתי אתכם. והפירות שלכם מאוד טעימים, ברוך השם. תודה. מה? גם עץ התפוח מדבר? ובכן, עליי ללמוד הוראה מהעצים היקרים שלי. גם אני צריך לגדול גבוה וחזק כמוכם, אבל בדרך אחרת. הנה, הרבי מסביר כיצד. הידר איד, הוא ניד שקינדר במיוחד, אידוס הצוויג, ודרי בשטרות עליין אינגפלנצט, מידם צוויג, ביכן קלויס ולייב, אז אל קוק תחסו דרי בשטר וזה מזמקיים, בשליחוס, וסר גיגם ידע צוויק פונצר מטוי, המפיל צחו ועץ הסודה פונדני בשטנס פלט, דורדרוף, ווס משתית מתאפנות, נור מתיידע תו גיט מצו נוחנרת, אין אלה זכן פונידישקייט. מה הרבי אומר? השם הוא הגנן שלי, והוא נטע, כלומר ברא כל יהודי, כולל אותי, בעולם הזה. השם מסתכל על הנטיות שלו וצופה באהבה אם הם גדלים כפי שנטייה של השם צריכה לגדול. השם רוצה שנגדל להיות כמו עצים יפים שנושאים פירות טעימים. איך אתה יכול לגדול כמונו? מעניין לדעת איזה טעם יש לפירות שלך. בעצם הפירות שלי הם התורה שאני לומד והמצוות שאני מקיים. אני וכל היהודים צריכים לקיים אותם בצורה כל כך יפה, עד שאפילו הגויים יאמרו, וואו, תראו את היהודי הזה, כבוד לגנן שיצר אותו. אם זה אכן כך, הייתי אומר שאתה באמת כמו עץ גבוה עם פירות טעימים. אני תמיד אוהב לראות איך אתה נותן את הפירות שלנו לאנשים רעבים. אתה גם מברך ברכה כזו יפה לפני שאתה אוכל את הפירות שלנו. וכמובן שאתה לומד ומלמד אותנו כל כך הרבה תורה. אני מסכים. אני בטוח שהשם הגנן מאוד גאה בנטיות שלו. השאלה שלנו היום היא, במה אנחנו דומים לעצים? הזוכה בווידאו מספר 140, יחיילת בצבאות השם, נועה איידלמן מצורן. מזל טוב, יום הולדת שמח לחיילים וחיילות בצבאות השם. אילל פלד מקריית טבעון, מנחם מנדל רחוביצקי, יוסף יצחק אלון מערד, יוסף יצחק מרקוביץ' ממוסקבה שברוסיה, מאיה אוסטרובסקי מצפת, שושנה רייזל קניג ממוסקבה שברוסיה. שנת הצלחה בגשמיות ורוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם, ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.